ועכשיו אני רוצה להגיד על משהו שבמשפחה הגדולה שלנו יש נשמות כאלה. גבוהות. נשמות כל כך גבוהות, כן. כשהם מתגלגלים עוד פעם בעולם הזה, הם בכל זאת מנסים לחיות כמה שיותר קרוב לשמיים, על ההרים. הם גרים בהרים, ולא סתם בהרים. בהרי קווקז, קבלו אותם, שיר קווקזי! Так. פתח לטוב את הדרך, אברהם גילה חיים של הנצח, משה רבינו נתן רואה בתורה, בארץ עולם שיטת הגילוי הבורא לנברא, אנחנו בני ברוך, לקחנו את הדרך, רוצים את האמת, ולהיות בעיקר המלך, אנחנו בני ברוך, לקחנו את הדרך, רוצים את האמת, ולהיות בעיקר המלך. כל אדם רוצה להיות ישר, מחפש איך לפתוח את השער, כדאי ללמוד את זה אם יעבור, ללמוד באמת את הכוונות. אדם ראשון פתח לטוב את הדרך, אברהם גילה חיים של הנצח, משה רבינו נתן רואה בתורה, בארץ עולם שיטת הגילוי הבורא לנברא, אנחנו בני ברוך, לקחנו את הדרך, רוצים את האמת, ולהיות בעיקר המלך, אנחנו בני ברוך, לקחנו את הדרך, רוצים את האמת, ולהיות בעיקר המלך. כל אחד רוצה להיות שלם, ילמד לעבוד, זה נמצא בהם, אנחנו מודים להם מאוד, מודים לבורא שיש אצל מי ללמוד. אדם ראשון פתח לטוב את הדרך, אברהם גילה חיים של הנצח, משה רבינו נתן רואה בתורה, בארץ עולם שיטת הגילוי הבורא לנברא, אנחנו בני ברוך, לקחנו את הדרך, רוצים את האמת, ולהיות בעיקר המלך, אנחנו בני ברוך, לקחנו את הדרך, רוצים את האמת, ולהיות בעיקר המלך. הם אמרו שרק שיר יש להם, אבל כן, עכשיו רק רואים שיר. הם לא יכולים בלי לרקוד. הם לא מסוגלים. זה ברור למה זה בגלל שאנחנו רוצים להתעורר. אומרים מקובלים שאנחנו ישנים. ואיך יוצאים מהחלום? איך יוצאים מהחלום? אם אנחנו נתייחד ונהיה ביחד ונגלה את האיחוד, ערבות ואלוקות, אנחנו נתעורר. אבל יש מה שעוזר לנו, שירים.